אני גר בתל אביב הרבה שנים. וואי, איפה אתה גר באמת? בפרישמן. פרישמן? פרישמן אחד. פרישמן אחד. מה, בים כאילו? קר למדון בים, כן. וואלה, מה, איך אתה יושב גיר בחוץ? לא, באוטו. וואלה. היום אתה יכול לחיות באוטו. פשוט מאוד, ולחיות באוטו, הנה, להסתכל על האוטו הזה, בואו, צלם אותו אפילו. 6 מטר על 3 מטר, 18 מטר מרובע. אחד ב-25 ו-2 ב-50. ממש. יבואו פקחים אליהם לחוף הזה, שבו אנחנו מהם שם. נשבע לך, זה לא חוקי הדבר הזה. הלכתי לעבודה ולא מכרתי כלום, לא הרווחתי כלום, בוא נגיד ככה. זה לא הייתה עבודה קשה, זה לא הייתה מזה, חצי שעה, רבע שעה. יכול לקרות בדולר ליום. חייתי בדולר ליום. היום כבר עכשיו בדרך כלל בזבזתי דולר. אבל לא היה מיותר. אתה יודע שגונבים את הדברים האלה? איזה דברים? מברשת שיניים, סבון. נגיד אם אתה משאיר את זה היום בתל אביב, באיזשהו מקום? מי ייקח את זה? אנשים לוקחים. כי זה אני, המשחה קטנה, למה... אם יגנבו ש... נשבע לך, אתה יודע כמה פעמים גנבו לי מברשת שיניים? מה זה, זה שם שלך או כינוי שלך? מה שאמרו לי, מה השם שלך, הומלס VIP? זה שם העסק. שם העסק? זה שם של כל מיני דברים, שם בכלל, זה לא אמור להיות שם. אני אמרו לי שככה קוראים לך. הומלס VIP, כן, אולי. בוא נגיד שאם אני הולך ברחוב ומישהו צועק הומלס, אני מסובב את הראש. ואם מישהו צועק VIP, אני גם מסובב את הראש. רוצה להשתתף איתנו בסרט? אנחנו עושים החלום ושברו, מה שנקרא. אני באמצע עבודה פשוט. אז זהו, זה החיים של תל אביב, ענית לנו, זה מצוין. כן, כן, כן. החלום של תל אביב זה להיות בחופש, לא לעבור. יש כאלה שמסתובבו איתך? אבל מה, איזה תקופה? יותר מ-24 שעות? אני, היה לי משום מה, זה באמת היה נדיר, שנתיים. שנתיים? אבל הבחורה הזאת, אני הכרתי אותה, נסעתי איתה לחוץ לארץ. היא תתרגש, אם זה יהיה בסרט, היא תתרגש שאני מדבר עליה. וואלה. מעניין, אני מקשיב. היחידה. אנחנו נסענו לחוץ לארץ ביחד, ואז היינו בטיול. אחרי זה היינו בישראל, תקופה בעייתית קצת. אחרי זה נסענו לעוד טיול, ואחרי זה נקטע. לרגע זה היה נראה לי לא הגיוני, שזה ימשיך לנצח. יש לך טווח, יש לך, זה נהיה לך פתאום עתיד. אני בן אדם שחי בלי עתיד. פתאום נהיה לך עתיד. ועתיד זה לא דבר טוב.